מכירים את זה שאתם עובדים על המחשב ומי שיושב לידכם לא מפסיק לעשות קנקים? בכל קנק הגוף קצת מצטמק והכעס מתגבר כלפי אנשי הקנקים והתפילים המוגברים. אז מה זה קנקים? ולמה זה מפריע לי? יש לנו בגוף מפרקים שנקראים מפרקים סינוביאליים. הסיבה שקוראים להם מפרקים סינוביאליים זה בגלל יש להם סינוביום ביניהם. מה שקורה זה שהחוליות לרגע נפרדות אחת מהשנייה, וברגע הזה שהן נפרדות, בגלל שיש שם נוזל, אז מה שקורה זה שיש שם כמו ואקום כזה. אוקיי? אז הוואקום, הסאונד, הקנק, בעצם נובע מזה שיש כמו כזה. אוקיי, אם זה כל כך טבעי, למה אנשים לא אוהבים קנקים? זה כבר, אתה יודע, הרבה מזה קשור למיתוסים, כי ראו בסרטים איזה מישהו מחסל מישהו שעושה לו ככה. התמונות בהחלט מעלות זיכרונות כואבים, אבל למה הסאונד גורם לי לאי-נוחות בכל הגוף? אולי זו ההפרעה הזו. קודם כל זו תופעה שלא ממש חקרו אותה, והיא די חדשה בהגדרה שלה, אז הרבה אנשים חווים מיזופוניה והם קודם כל לא יודעים להגיד. אבל אם תשאלי אותם, אתה רגיש ללעיסות, טקטוקים, רעשים שחוזרים על עצמם, קנקים, כן? אז אני אגיד לך, כן, זה ממש מעצבן אותי, אני לא יכול לסבול את זה. אבל הם לא ידעו להגיד מה זה. אדם שיש לו מיזופוניה, ממש ישמע בעוצמת דברים, שמי שיושב לידו בכלל לא ישים לב. הרגישות הזאת מפעילה את מערכת העצבים, וזה מוביל לתגובות של כעס, עצבים, לחץ, סטרס מאוד גבוה. סופיה מזדהים התסמינים המוצגים בסרטון ייתכן שאתם סובלים מיזופוניה. סרטון זה אינו משמש כאבחון רשמי או תחליף לביקור רופא מוסמך, אך תקף מול משפחה, חברי צוות בעבודה וחברים קרובים. התוקף בכפוף לכפיפות הקנק. איך מתמודדים עם אי הנוחות כשהרעשים האלה מביאים לחיים שלנו? That's disgusting. קודם כל להיות מודע. ידעת שקוראים לזה מיזופוניה? את יכולה לחקור על התופעה, להבין מה זה מודעות, למה אני חווה, היא דבר מאוד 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 משמעותי בתהליך של ריפוי. הדבר השני זה התיווך. אני מספר על מה שאני עובר בלי האשמות. אני מספר על מה שקורה למערכת העצבים שלי, על הרגישות הגבוהה שלי, אני יודע להסביר אותה לאנשים, זה מאוד מאוד עוזר. והדבר השלישי זה לדעת איך להרגיע את מערכת העצבים שלנו. גם אם זה אוזניות, גם אם זה טיפול, גם אם זה ספורט, דעת מה מרגיע את מערכת העצבים שלי ולהשתמש בזה. והדבר הרביעי זה צחוק. קצת להסתכל מהצד ולצחוק על הדברים, ולא לקחת את עצמי בצורה כזאת דרמטית. פרספקטיבה שלנו על עצמנו היא תמיד הדבר המרפא. אם אפשר גם לצחוק על זה מדי פעם, קצת להקליל את האווירה, זה מבורך. לקרוא את המצב, לשתף, לחמול ולצחוק, נשמע לי כמו מוטו טוב לחיים שאולי כדאי שכולנו ניישם על עצמנו, לא רק בהקשר של קנקים. ובכל זאת, שימו לב אם מתכווץ לידכם כשאתם עושים קנק.